משהו, לגלות עולם מושלם, תמיד תזכור, ישנו מקום, פה אתה לא לבד. תטרח, תרקוד, תשיר, תקבוץ, תן לעצמך להיות אתה, מרנו בצד לא לבד, כל אחד פה מיוחד. תשיר, תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה, כבר לא בצד לא לבד, כל אחד פה מיוחד, כל אחד פה מיוחד. ערב טוב יוקנעם! ביג יוקנעם, מה המצב? קודם אתם קצת בשוק נראה לי. מה? בואו נשמע אתכם קצת, יאללה! אתם מוכנים לצאת למסיבה מטורפת? אני לא שומע! אז יאללה, תצטרפו אליי בשיר הבא! לרקוד, לי באוזן את לא חשבון, שמחר בכלל לא בא לך לעבוד, או לעמוד, רק להיות איתך עוד בדרך לשם, לנו לא אכפת מהעולם, מה שמתחשק עושים לפני חולות, כמה מושלם יש להיות
כל טוב, איך חופש סוכות בינתיים? כיפי חול המועד? כן, אין בית ספר, נכון, ואפשר לנסוע לחופשות עם המשפחה. הייתה לי מסורת משפחתית של ארוכת שנים שהיינו נוסעים כל המשפחה לאילת, ולפני שנתיים נסענו כל המשפחה לאילת, וכמובן מה הדבר הראשון שמרגישים שמגיעים לאילת? חם. שחם, נכון, מאוד חם. אז אני ואח שלי ישר קפצנו לבריכה. מה שקרה, אמא שלי באה אלינו למטה ואומרת לנו בבריכה, תקשיבו, בערב יש מסיבת ריקודים, אני רוצה שכל המשפחה תגיע ונרקוד ביחד. תמיד כשאני ואבא רוקדים כולם מסתכלים עלינו וזה ממש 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 כיף. אמרתי בכיף, יאללה, מסיבת ריקודים, אני אוהב לרקוד. גם אח שלי אמר ברצון רב, חוץ מאחותי הגדולה שלא רצתה ללכת, לא הבנתי למה, אבל בסופו של דבר שכנענו אותה והיא אמרה יאללה בכיף. עלינו למעלה, התארגנו, התקלחנו, ואז ירדנו למסיבת ריקודים. מחוץ למועדון אני רואה את אחותי הגדולה בשוק, בפרצוף המום. אני שואל אותה מה קרה, ואומרת תיכנס פנימה, תבין לבד. אני נכנס פנימה, אני רואה שני אנשים מאוד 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 מוזרים רוקדים במרכז הרחבה. אלה היו ההורים שלי. אבא שלי רקד ככה ואמא שלי רקדה ככה, וביחד זה נראה משהו כזה, פרי סטייל כזה. ופשוט מאז אני אישית הכחשתי כל קשר לשני האנשים המוזרים האלה, ומאז אנחנו לא הולכים לחופשות בבתי מלון, רק בחיק הטבע. אבל עכשיו אנחנו לא בחיק הטבע, זה אומר שאנחנו יכולים להשתגע ולעשות כיף חיים. תצטרפו אליי! אם הייתם אותי שואלים מה עדיף להיות, קטנים או גדולים, יש תשובה אחת לי בראש. כשהייתי קטן ידעתי מה לדרוש, לשחק במחבואים, לאכול ים ממתקים, ממש כמו בימים כשהיינו ילדים, לבנות לי רכבות ומגדל של קוביות, כמו פיטר פן צעיר לנצח להיות. כן, כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמור ממני, ופתאום עכשיו נדמה לי שלי להיות קטן זה הכי כיף בעולם. רצנו אצל השכנים, רצנו יחד בשדות אחרי פרפרים, ובלילה אחרי כיבוי אור ניצחתי את כולם במלחמת כריות, להיות עם חברים, ליהנות מפינוקים, ובשבת בבוקר לישון עם ההורים, לסדר אגדות, לפחד ממכשפות, ואז פתאום לבוא ולמשוך לך בחמות. כן, כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמור ממני, ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם. יום אחד תהיו הורים ותבינו שכך עובד העולם. אם רוצים להיות גדולים, הגדולים רוצים לעצור פשוט הזמן. כן, כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני, ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם. זה הכי כיף בעולם, זה הכי כיף בעולם. ילדודס, חברים וחברות, אתם זוכרים את הסדרה החולמים? כן! אהבתם את החולמים? כן! אז בואו תצטרפו אליי בשיר הנושא של החולמים. מול ירח לבן הכל נראה פתאום שונה, מאחורי הדלת עולם אחר שלא דומה, נפתח לפניי עכשיו אני פתאום רואה, הפנים שלך במראה כמו שעון החול, שהזמן לא עוצר לרגע, זה הולך להיות גדול.
מה שיש לי, צריך אותך עכשיו, זה משתנה לי, תפסיקי לי את היד עכשיו, לראות הכל מתפתח, לתת ללב לגדול, כמה פעמים לא ידעתי לשאול את השאלות הנכונות, כשהייתי בדרך וזה קורה לי עכשיו, לראות הכל להתפתח, לתת ללב לגדול. תודה רבה. טוב, התחלתי לספר לכם קודם על המשפחה שלי, אז אני עכשיו אפרט קצת על אמא שלי נגיד. אמא שלי היא אחת כזאת שדומה להרבה אנשים, תמיד כשאנחנו הולכים ברחוב אומרים לה, איזה קטע את נורא דומה להוא ולאי ולזה וזו פעם אחת הלכנו למשתלה לקנות כמה פיצ'יפקס לבית, כזה הציצים שיהיו, ואיך שאנחנו נכנסים לתוך המשתלה, המוכר אומר לנו, וואו, איזה כבוד, אני יכול להצטלם בסוף? אז אמרתי, אוקיי, בסדר, בכיף. ואמא שלי אומרת לי, מה, בגיל כזה הוא רואה גליס או החולמים? אז אמרתי, לא יודע, אולי הילדים שלו או משהו כזה, אין לי מושג. ואנחנו ככה מסתובבים לנו במשתלה, והוא מביא לנו כל מיני מתנות ושי צנוע לחג וכל מיני דברים כאלה, וגם כשהגענו לקופה הוא גם עשה הנחה רצינית ממש, ואז בסוף הוא אומר, טוב, אז אפשר תמונה? אז אמרתי, טוב, יאללה, בכיף, קדימה, שנייה. אז הוא אומר, לא איתך, עם אמא שלך. אמרתי, אוקיי, למה? אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? חני נחמיאס. כן, הוא חשב שאמא שלי זאת חני נחמיאס, אבל היא לא חני נחמיאס, היא שושי מורשת, האישה הכי יקרה לי בעולם. ואת השיר הבא אני רוצה להקדיש לה, ואם יש פה ילדים בקהל שאמא שלהם נמצאת פה, אני רוצה שילכו אליה עכשיו, יחבקו אותה חזק חזק חזק, ויקדישו ביחד איתי את השיר הזה, סבבה? אז תקפו אליי בכיף. תודה רבה לכם. איך אתם בינתיים? אני עומד בדרישות?
כן, זה בסדר? אתם מצליחים ליהנות? אני ממש כיף לי פה ואתם מגניבים לאללה. ואת השיר הבא אני רוצה שכל אחד פה יקדיש למישהו או למישהי שהוא ממש ממש אוהב. אני אקדיש את זה גם בלב, ואתם מוזמנים להצטרף אליי בכיף. אני שוב מתאהב, גידי גוב. אני שוב מתאהב, משחק עם הלב, בלילות בלי שינה, שוב לצאת לגינה. אני שוב מתאהב, ונשבע כבר שלום, וקורא לה לבוא. אני שוב מתגנב, רק לראות מרחוק, עם הצער מתוק, שוב להיות כתינוק. אני שוב מתאהב, ונשבע כבר שלום, וקורא לה לבוא. אני לא יכול להגיד על עצמי, אני שוב מתאהב בכם, אבל אני מתאהב בכם, אם לא כבר מאוהב עד מעל הראש. איזה כיף פה, מה זה כיף פה? איך אתם בסדר? אתם צופים בערוץ הילדים? אוהבים ערוץ הילדים? איזה קטע, גם אני מאוד אוהב לצפות בערוץ הילדים, וגם כשהייתי קטן הייתי צופה הדוק של ערוץ הילדים. כל פעם שהייתי מסיים בית ספר הייתי חוזר הביתה, ישר פותח ערוץ הילדים ורואה את כל הסדרות האהובות, ארתור, סדריק, טיטוף ועוד בשמינייה. ובאיזשהו שלב התחלתי לראות גם את עצמי בהאי, כן, מגיע להאי מחיאות כפיים. אבל כמה שנים לפני ההאי קרתה אצלנו במשפחה טרגדיה מאוד קשה שקצת קשה לי לדבר עליה. הטלוויזיה שלנו התקלקלה. כן, לא, קצת קשה לי לדבר על זה, אבל אבא שלי לא הסכים לתקן אותה ולא לקנות אחת חדשה, כי הוא טען שאני לא משקיע בלימודים, מה שלא נכון, אני כן השקעתי בלימודים, באמת. אז פשוט מה שהייתי עושה, הייתי אחרי בית ספר לא חוזר הביתה, הייתי אומר שאני הולך לחברים ללמוד, והייתי רואה קצת טלוויזיה, וזה סיפור מאוד לא חינוכי, ואני מבקש שלא תלמדו ממני, תשקיעו בלימודים, בינינו זה הכי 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 חשוב יותר מהכל. תעודת בגרות והכל, יש תעודת בגרות ממש בסדר, אבל מדי פעם אני מסכים לכם ככה לפתוח ערוץ ילדים וליהנות כמו שאני נהנה, ובמיוחד ב2:30 כשיש גליס, כן?
מצוין. ועכשיו אתם מוזמנים להצטרף אליי להמנון ערוץ הילדים. זה הבית שלי, המקום בו גדלתי, הגעתי קטן ומיד התאהבתי, פוגש חברים, מכיר כל פינה, רואה איך כל יום התמונה משתנה, בא לי לצחוק, בא לי לדעת, זה מי שתמיד יודע לגעת, אם ככה פתאום מתחשק לי היום לצייר אותך נור, אז בוא ניקח אוויר, בוא נפרוס כנף, ערוץ הילדים ממריא עכשיו, איתו אני יכול, הוא תמיד איתי, ערוץ הילדים, המקום האמיתי, בוא ניקח אוויר, בוא נפרוס כנף, ערוץ הילדים ממריא עכשיו, איתו אני יכול, הוא תמיד איתי, ערוץ הילדים, המקום האמיתי, ערוץ הילדים, המקום האמיתי, שלי, שלי, ערוץ הילדים, המקום האמיתי, שלי, בוא תביא סרטמנית, תעשו מקום, מי מוכן לברגל שלי מגיע היום, מזיז אותה מצד לצד, אולי נלעד כדי שכאן אתה אף פעם לא לבד, כאילו נולדנו להגשים חלומות, קבל את הילד, עומד על הקצב ושווה מסכמות, כי זה מספיק בדיוק אותם לקיר, נשמע בלתי מכיר את זה, תכיר את זה איתנו, זה ערוץ הילדים, זה אנחנו, ביחד נשאר, ערוץ הילדים זה אנחנו, ועוד הרבה יותר, ערוץ הילדים זה אנחנו, ביחד נשאר, ערוץ הילדים זה אנחנו, ועוד הרבה יותר. חבר'ה, ברשותכם אני שנייה אשתה מים, ואני מאוד אשמח אם תעשו לי מיקי. כן? סבבה? 3, 4 ו... מי אמר מאוס? כן, כל כך הרבה? 3, 4 ו... אוקיי, הבנתי, אוקיי. יש את כל הריצות פה קצת התישו אותי, אבל עוד פרט קטן שאתם אולי לא יודעים עליי זה שאני יודע לאלף כלבים. כן. אבא שלי כשהייתי קטן שלח אותי לקייטנת כלבים בצפון כל קיץ בקיבוץ אפיקים, וככה זו הייתה קייטנה ממש מגניבה שלמדנו איך לאלף כלבים, היה ים, בריכה, כל מיני שיעורים על כלבים, על זאבים, כל מיני חיות פרא וכאלה, ולכל ילד היה כלב משלו שהוא היה אחראי לאלף אותו, ואני ביקשתי מהמדריכים שלי שיביאו לי כלב גדול, אז הם הביאו לי רועה גרמני. אתם מכירים את הסוג הזה? זה גזע כזה מסיבי, גדול ויפה, אני מאוד אוהב אותו, אני מאוד אהבתי אותו, כל הילדים האחרים פחדו ממנו, כן, לא יודע למה, הוא היה כזה ממש גדול ומאיים כנראה. והסיפור בעצם, מה שקרה זה שבאחת הפעמים באילוף היומי הלכתי איתו ככה בקיבוץ, והוא קלט בקצה השני של השביל יונה, והוא החליט שהוא חייב לנגוס בה, אז הוא דפק ריצה מטורפת לכיוון היונה הזאת, ואני כמובן עפתי אחריו. זאת הייתה דרך מאוד מעניינת, דשא עם קקי של כלבים, שיחים קוצניים, חצץ, ובסופו של דבר סיימתי במרפאה, לא בכיתי. ומאז אני פשוט משתדל שלא לעוף על עצמי, אבל זה לא אומר שאתם לא יכולים לעוף אחרי החלומות שלכם, אז בואו נעוף ביחד. יאללה. משתלט עליי כשלום, והרוח מספרת שאני יכול לעוף, להרים את היד
של שמיים ולמדתי לעוף. אני לא רוצה לחדול וגם לא רוצה לגדול, אני ילד שרוצה לדעת ולבחור מהכל. כן. מה? מה פה רגע, את רציני? תגידו בנות, אתן מכירות את One Direction? אז אני שמח לבשר לכם שהשיר הבא הוא של One Direction, אתם מוזמנים